אנחנו במקומות שאתה בחיים אפשר להגיע אליהם. הלבן זה הקשה. כמו מכונת כתיבה כזאת, כמו מקפים. רק מזה אפשר לעשות את הקשה. סאונד של הטבע. זה גם לוקח אחורה, גם לוקח קדימה, גם כל אחד יכול לתקשר עם פסנתר כזה. ילדים יכולים להתאר, אני חושב, בפעמונים האלה. כלי הקשה. אתה לא מפחד לגעת בזה. אין את הכיוון המושלם הזה שרק בו אתה יכול לנגן יצירות שיעבדו לך. אתה בעצם יוצר את הכלי ויוצר את היצירות בעצם בעצמך. Thank you.
מה שהפסנתר הזה יכול, מה שהוא לא יכול. איפה שיכול, הלכנו עם האופי שלו. יש פה בתשעים שהורדנו, כי הם לא עבדו כמו שהם אמורים לעבוד. אז הם עובדים עכשיו ככה. שתי אצבעות על קליד אחד. ובעצם הדבר הזה, זה המיתרים בכלל לא בכיוון שלהם, אפו מהכיוון שלהם לגמרי, ואין בכלל אפשרות לעשות אותם, אז פשוט כיוונתי אותם שיתנו משהו מעניין. Thank you.
מאוד התאהב, מה זה פרח עשה, אני לא, יהיה לי קשה להיפרד מהכלי הזה. גם בעיקרון, כל צליל אתה יכול ממש לרשום בדיוק את התדר שהוא כוון כתוצאה מזה שרצית או שהלכת עם האופי של הכלי. אפשר ממש גם לעשות את התהליך הזה גם בפסנתר הכי מפואר בעולם, וגם להחזיר אותו לנורמליות, אבל אני לא יודע מה זה נורמלי, זה בשבילי נורמלי, הדבר הזה. זה הרבה יותר נורמלי ממה שאני בעצם... כי יש לי פה גם את הנורמליות איפה שאני צריך. איפה שאני רוצה את המוזיקה המערבית, הנוצרית, או מה שזה לא נקרא לזה. יש לי את זה פה. אני תמיד יוכל להסתדר במנען כזה או אחר, או בצירוף של מלודות כזה או אחר, להוציא את זה. אבל חוץ מזה יש לי עולם שלם שאני אחר. עולם של היום בעצם. עולם של פעם, לפני שבכלל חיוונו לכיוון הרגיל, יש פה את הכיוון של לפני. הכיוון של הטבע בעצם. יש פה את הטבע עצמו. את תעשייתיות אפילו, עם כל הברגים האלה, הכל בעצם בתוך הדבר הזה. וכל פסנתר שאני אגע בו יביא משהו אחר. באיזשהו מקום גם זה שהפסנתר הזה, הלכנו אותו כל כך רחוק, כי לא היה פה מה להפסיד, שאין לך מה להפסיד, אז אתה הולך עם הדברים הכי רחוק שאפשר, אז אתה באמת מבין שהחיים הם כל כך הרעיים ונזילים, שאז אתה לא עושה חשבון האם מותר לי לעשות את זה או אסור לי לעשות את זה. וזה אומנות, זה להאמין במשהו שאתה באמת עושה אותו בצורה טוטלית. וזה נורא קל, אני כבר
אחרי חצי שעה פה, אני מתמצא מאוד טוב בגלל הצבעים. לא נגעתי בכלי, זה לא כמו שזה אקדמיה נורווגית, הולכת ועושה פסנתר ברבעי טונים, שאתה עושה משתנה לפסנתר, אתה לא מבין כלום. פה זה אותו פסנתר. הפסנתר לא השתנה. הפיצ'ים בגדול לא השתנו. גם ככה המנעד הגבוה ולא איזה שהיא מציעה. הרבה יותר מעניין בעיניי להשתמש בשלושה מיתרים שיש על כל פיצ' ולעשות מזה פעמון. השארתי את המקורי. זה נשמע יותר מעניין ככה. אחד מהשלושה השארתי. והם נותנים תמונה די טובה של מה ש... של מה שהפסנתר... של האוף של הפסנתר הזה. האמל אל הישן זה איפה שהצדים הם בעצם כמו שהם היו.